שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של קייפי מיינקראפט. עשית שלום. שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של קייפי מיינקראפט. אני דוד ופה איתי איתי. היי. היי. מה המצב? בסדר. אז כן, היום אנחנו משחקים משחק שנקרא אנטרן. כן, אז אנחנו נתחיל פשוט ונסביר לכם. אז זה משחק שבעצם המטרה בו היא לשרוד. נשמע לכם מוכר, אה? כמו מיינקראפט, רק שפה יש מכוניות ורובים והרבה נשקים וזומבים ואפוקליפסת זומבי ואין קריפרים, רק זומבי, המון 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 זומבי. אז כן, בעיקרון זה עולם כזה שהיה פתע בו אפוקליפסת זומבים. הייתם חושבים שהוא יראה אחרת, אבל לא, הוא נראה די רגיל, רק עם הרבה זומבים וקצת דברים, אתם יודעים, הפוכים והרוסים. אבל לא יותר מדי. אנחנו הולכים לשחק במשחק הזה כי הוא נחמד. כי למה אני אומר כל שלוש פעמים? והוא בחינם. כן, הוא בחינם, בסטים. סטים הוא בחינם, גם חשבון סטים זה בחינם, אז אם אתם רוצים תפתחו, אם אין לכם חשבון סטים ותורידו את המשחק כי הוא בחינם. אחד המשחקים המובילים הכי פופולריים שהם בחינם. שלום זומבי. היי. או, אני חמם. זה לא טוב. 95% אופה. וואו, זה היה מהר. כן, יש לי 100%. יש לי פנס. אני אציין רק לפרוטוקול שאתה לא טוב בקרב מקרוב. אני לא טוב בקרב פנים מול פנים. אני ממש לא טוב, אני מעדיף כלי נשק ביפר. ביפר, בדם. יפר, כאילו, להתרחק. כן, נכון, אוקיי, בסדר. אוקיי, אז איתי פשוט תברח ואני אדרוס אותך עם המכונית הזאת. בכיף. אני אמשוך אותו. את כולם. את כולם, אוקיי. היי, או. או וואו, הוא הספיק לפגוע בי. עוד מישהו רוצה? בואו פשוט ניסה. לא, זה לא היה. רגע, אבל לא דרסת אותם. זה היה מוזר, כי עברתי דרכם. דוד, הם באים. כן. דוד הם אחריי. זאת התוכנית. דוד. או, מצוין. זהו, הם מתים? לא, יש עוד אחריי. צריך, אבל, טוב, אני צריך לצאת מהעיר בשביל לעשות סיבוב. אני אנסה להגיד את אותו משפט שניסיתי להגיד, שאמרתי בפרק, בפעם הקודמת שצילמנו. טוב, בוא נראה אם אנחנו יכולים להגיע לאותה סיטואציה. למצוא את הרגע המתאים, כן. נו, יאללה, הם אחריי. ורום. וואו. אוקיי, הם הפילו הרבה דברים הזומבים האלה. בננה טאון, ככה אנחנו כאילו משחקים במשחק הזה כבר הרבה זמן. וזה למפה הזאת, לעיר הזאת, כאילו בהתחלה לא ידענו את השמות של הערים. אז לעיר הזאת אנחנו תמיד קוראים בננה טאון, בגלל שיש את השם של הבננה שם. חתיכת בננה יקרה. ביג ג'יי. ביג ג'יי זה לא כאן, ביג ג'יי זה העיר שהיה כתוב ווט ביג ג'יי. או ביג ג'י, אני לא זוכר אפילו, אולי... לא, זה ביג ג'יי. לא, זה ביג ג'י, אנחנו קוראים לו ביג ג'יי. או משהו כזה, אני לא יודע. כן, אז בואו... נחפש אוכל. איך אתה כל כך טוב בקרב? כאילו... כי אני... טיק! אני אשכרה מצאתי משהו בתוך מכונת כביסה. בדרך כלל לא קורה. בנדנה, משטי... קטנה. חלצה. אני אקח את... מה עושה יותר נזק? אני אקח את הקטנה. יש לך מצ'טה? כן. אני יכול את המצ'טה? בטח. תביא את המצ'טה. אני אלך את זה ואת זה. אני צריך רק את המצ'טה. את השני אני לא צריך את המצ'טה. תגיד, למה יש פה ארבעה שעונים שונים? זה בטח בנק, ואז הם מסתכלים על שעות שונות בעולם לזמני משחק. כן, זה בנק. אהה. זה אכן בנק. טוב. אנשים יושבים פה ומשוחחים על המטבע. יש פה סיביליאן וסט. אני רוצה... אתה קיבלת את התיק.
נו טוב. אתה יודע, צריך לעשות איזשהו איזון. נו טוב. רגע, הורדתי אותו ושמתי אותו עליי, כך. תודה. טוב, בוא נבדוק אם יש לנו... אני נראה כמו מאפיונר עכשיו. לא, זה לא מאפיונר, מאפיונרים לא נראים ככה. אתה נראה יותר כמו... שודד. שודד. שלום. בדיוק, בגלל זה, יש לי מצ'טה. יש משהו במקרר, המקרק. שיט. אוקיי, הוריד לי קצת חיים, אבל אנחנו בסדר. בוא נראה מה יש לנו פה. יש לנו פה חבל. אנחנו בסדר, רובני. יש לנו גם פה דבק, כאילו נייר דבק. שלום לך, אז אני מבין שכבר היית שם, ואין לי מה להיות שם. לא. אז בוא נרד. פה בארונות נראה לי כבר בדקתי. שם לא בדקתי. יש פה פטיש, עוד חבל. עוד פנס, אתה יכול... קולט, יש פה אקדח. אתה רוצה את האקדח? אני לא משתמש באקדחים. אקדח, אתה לא משתמש באקדחים? אני משתמש, אבל אתה כן, אתה כאילו יותר. תודה. פלאשלייט, איפה אקדח? על הרצפה. קולט. אקדח. או משפח ביותר. אקדח קולט. כן. חדש לגמרי. כן, 6 מתוך 7 כדורים, אבל... זה מוזר שיש כל כך הרבה רובים בקנדה. כאילו, זה משחק קנדי, שה-20 שלו קנדים. חשבתי שרק כאילו, בארצות הברית זה נורא נפוץ. זה בקנדה. כי קנדה, אתה יודע, זה... קנדה. כל היום. קנדה. קנדים. קנדים, כל היום. היי, סליחה. מה המצב? סליחה. שלום, משזר. פגעתי בך? סליחה. קנדה, המדינה שבה כל יום הוא יום כיפור. כן. וויט. מטריה. שנייף. חלום חיי. משקפת. עוד מטריה. כמה דברים. אז דוד, מה המטרה שלנו? לבנות בית? המטרה שלנו... כן, לאסוף הרבה משאבים, ובסוף לבנות איזה מחסה, וכאילו, אז כן. לא, בעצם נתחיל עם... אני מסובב את האור. אני לא יודע, פשוט נזרום עם זה. אוקיי. בוא נכין הרבה קלוס. יש פה חנות בגדים עם מלא מלא בגדים. כאילו, מלא. המון. עוד תיק. אתה יודע, הקנדים צריכים להתנצל בלבוש המתאים. יש לי תיק כאילו? כן, יש לי תיק. אז יש פה תיק בשבילך. תיק בשבילי. אחלה. פה, אני אהבהב לך. אני רואה. הייתי מאהבהב לך גם, אבל שיטת היבוב היחידה שלי זה עם אקדח, ולא הייתי רוצה שכולם יבואו לרדות אחריי. בוא נעשה... עוד ניקח עוד קלוס. אני רוצה את הכובע גרב, הוא יותר מגניב. כאילו, כובע צמר. צביעו, זה תיק יפה וגדול. ועכשיו, עם כל הקלוס הזה, עם כל ה-21, וואו, הרבה קלוס. נכין המון, המון, תחבושות. ואז עם כל אלה נכין תחבושות יותר טובות. כל אלה נכין תחבושות עוד יותר טובות. וזהו. אז בואו נראה כמה יש לנו. נעשה לנו כזה... נשים פה באיפה שהחולצה, נשים לנו כזה זרה ראשונה כזה. כדי שבמקרה של זה נהיה ב... מוכנים. נכון, אני צריך להכין משהו למקרה של דימום. כן, אם מדממים, אז זאת הדרך היחידה, כאילו, לעצור את הדימום. תיק עזרה ראשונה. כן. תמות! תמות! איש! תמות! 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 איש אמת, כן? רק כדי להבהיר. כן, תמות עוד קצת, אני מתכוון. עשית כבר חצי דרך, לא תמות לגמרי. בדיוק. מה, איך? אני נתתי לך כזה מכה חזקה. מה אתה, איך אתה עוד חי? ניקח את הצ'יפס. יש פה פטיש, אני ממש צריך פטיש. טישרט, נהפוך אותה גם לקלוס, ואז ניקח את הקלוס ונשים חין עוד אחד כזה. ואז זהו. מה? אמרת משהו? לא, כלום. יש פה פוטטו... לא, שנייה, יכול להיות שאני אתנתק תכף, אוקיי? ואז לא תחזור? כאילו? אחרי כמה דקות.
אוקיי. אז נקווה שלא. נכון. נכון לעכשיו אני פה והכל בסדר. למה אתה מכה בי? אוקיי. רוצה לעשות את אותה שיטה שקודם שהם כולם רודפים אחריי ואז אתה דורש אותם? עכשיו אתה מרדיף. בואו. הרכב קצת תקוע. או, שיט. אז אני בבעיה קצת. אולי אני יכול לעשות משהו. תגרום להם לבוא אחריי, אני יכול לראות איך להתפוצץ, כאילו. הרכב עומד להתפוצץ, אז כאילו, פה, אליי. איפה אתה? אני... איפה שהרכב? או, רגע, אז... אוי, לא, אז מה לעשות? פשוט תגרום להם לבוא אחריי. הרכב התפוצץ אבל. אוקיי, הוא לבאש. והנה אתם תראו את זה עכשיו. או, לא. וופ. זה מה שקורה שרכבים התפוצץ. גלגלים התנתקו והכל, זה היה מאוד יפה, אבל אני חושב שאני צריך להשתמש בנשק. כדאי. וזהו, בדיוק שנגמר עליהם מחסנית. מצוין, הרגנו הרבה. הם סיפרו עבדות רבות. אכן. וכעת אפשר להתאסלם באופן סופי. זהו. בוא נראה את כל הגופות של הזומבים. זה יופי, זה יופי. זומבים מתים זה תמיד משמח אותי. אור לעיניי. כן. איזה יופי, זומבים מתים. עושה לי חם בפנים. אוקיי, אז בוא... יש פה... אני רוצה ללכת ל... מה זה? זה כזה בית מרקחת, לא? סוג של... כן, אני אהיה בבית... אני אבקר בבית הקפה. או מרפאה או משהו. הוא! כך כזה. או, אני... הופה, לשגל שבורה, ולרדיואקטיביות, ולעוד דברים. או! מה? שברת משהו? לא, סוצ'ורקית גם קיבלתי. ומה עוד? אנטיביוטיקה. יפה, יפה. איכות, איכות טובה. Good stuff. תמות, זומבי. מטל בר. טוב, ניקח את זה. מה? מה רע, כאילו. רגע, איפה הדברים שלי? דבק. או! שוט. I need to protect myself. Oh, shoot. Do it. יפה, יפה. They're munching me and I'm bleeding. I drank glue and now I'm high and sick. Why did you drink glue? Accidentally. למה לשתות דבק? I'm hallucinating, sir. זה כמו ב-Dumb Ways to Die. Yes, oh, there we go, I'm healed. That was a high trip to hell. Now I should heal myself הזה. Because I'm bleeding. יש לי תחבושות. Where is my bleeding? יש לי תחבושות. David, I'm dying. קח תחבושות. What is my thing? תחבושות. Give me. איפה התחבושות? I'm dying, תחבושות. David. I've got 10 seconds to leave. Oh. I'm shaking. No! 2%, 1%. There we go, I'm healed. אתה רוצה גם את זה? מה? Oh, that will help very much, thank you. Very need. טוב. אז... בוא נראה מה יש לך. שלום לך. היי! אני רוצה שתמות, בחור, תמות. הפלת, פשוט איך היה לך גנרטור בכיס? כאילו מה, מה? איך? לא יודע, אתה יודע. איך? אין מושג. זה נפתח משם. יש פה ון לבן. אדוני, אני לא, אני שילמתי בעבודה. לא רוצה להטרין, תודה. לא רוצה אותך. שילמתי במשרד. מה זה השיווק האגרסיבי הזה?
קופץ עליך, אתר בנייה, אתר בנייה, רוצה לבנות, תקנה בית, לא? תשקיע, תשקיע בשטחים ב... לא יודע איפה. אני לוחץ F בכלל, למה אני לא יכול להרים את זה? לא צריך, לא צריך את הנייר דבק שלך. לא צריך אותו. או, שלום. טוב, נראה לי עדיף כדי שנעבור עיר. כי מתחיל לשעמם, משעמם העיר הזאת. בוא נלך, יש עיר משעממת. טוב, יש פה ון לבן. ון לבן, ון לבן. אף פעם אל תעקוב, אף פעם אל תקשיב לאיש שמשכנע אותך לבוא איתו והוא בוון לבן. אני נוהג, זה התפקיד שלי. נכון. סע, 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 go, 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 go. He's eating the jeep. תדרוס אותו אולי. לא. נו, באמת. זה ככה. יש לך משהו גנטי מגיעה באופן היום ונורא. בוא נלך. איך, רגע, איך יוצאים? שבור את השער, נראה שאתה יכול לשבור את השער. יאללה, לחוף. זה רע. לחוף. והוון לבן יצא מתפקוד. יצא מכלל שימוש. כן. קצת אי אפשר להשתמש ביותר. זה חבל. כן. יש פה תחנת משטרה? לא, אין פה. בואו... נראה לי שהכי קרוב... יש שם איזה מחנה, אם אני זוכר נכון. כן, מחנה צבאי. כן, בוא אליו. שם אבל בדרך כלל יש military ammunition, ואני צריך civilian ammunition. אבל אולי יש שם רובה, אז כאילו... למה להתלונן? אני גם משתמש בסקילס. אוקיי. לא, זה לא צבאי. אה, בעצם זה... כן, זה מחנה אבל קטן, כי לא... לא כאילו בסיס. מחנה. אה, מחנה, אוקיי. יש גם דברים של ריפוי, זה... אגב, רציתי להגיד את זה קודם, אבל לא אמרתי את זה קודם. למשחק הזה כל הזמן יש אפדייטים, ובעצם המשחק לפני נגיד שנה נראה שונה לגמרי. לגמרי. היה בו רק את המפה הזאת, האמת. עכשיו יש עוד כמה מפות. זה המפה הקלאסית. רואים? מצווה קנדה. בגלל זה אני אומר, משחק קנדי. מצווה קנדה. או, אני מדמם. או, שיט. או, טוב, אני מבטר, ביי. רייג' קוויט. רייג' קוויט. אני הולך. מאחורך, מאחורך. אין פה כלום שיכול לעזור לדימום שלי. מאחורך. וואו. חושב שאני יכול להגיד באופן רשמי שאני... או, שיט! הוא עדיין פה. דוד, help, help, help. אני בא, אני בא, אני בא. תודה. מתת? כן. אני שונא למות, זה לא כן. זה מה שמצאתי כדי לעצור דימום, אני אשתמש בו. בעצם לא הייתי צריך להשתמש בו, זה סתם בזבוז. רגע, אתה עדיין צריך לעצור את הדימום? לא, מתתי. אה. מה זה? Mission briefing. These are ourselves sparse, but reports of highly contagious virus are come... אה, זה כאילו... אוקיי. Okay. אז נראה לי שזה יהיה מספיק לפרק הזה. שמתי כובע צבאי. עכשיו אני כולי איש צבא. תראו אותי. איך אתה השגת דברים שלהם? גם אני רוצה. טוב. אני איש צבא עכשיו. רגע מה? איזה מוזר. מאוד. חייל בשירות מלא. אוקיי. אז תודה שצפיתם בפרק הזה. תודה. אם אתם רוצים לראות עוד מהמשחק הזה, אז תכתבו בתגובות.
שאתם רוצים לראות עוד מהמשחק הזה, כי הוא משחק באמת מאוד כיפי, אני ממליץ לכם להוריד אותו גם. שיחקתי בו המון שעות. המון יותר מדי אולי. לא, לא, אין כזה דבר לשחק יותר מדי. מה זה השטויות האלה? טוב, אז בקיצור, תודה שצפיתם. אם נהנתם, תעשו לנו לייק. אם עדכונים מהערוץ, תעשו לנו סאבסקרייב. ונתראה בסרטון הבא של קייפי מיינקראפט. אני מדמם! ביי!